Laila Malcos, shalom. Shalom. And welcome to Culture Buzz. Thank you very much. Laila, you came to Israel from Argentina? Okay, I'm Argentina. And relatively quickly, you have captured the hearts and minds of Israelis with your music. So yes. How did you manage to do it? המוזיקה זה משהו ש... לא, באנגלית, לא. המוזיקה זה באמת משהו שקיים אצלי, נולד איתי. ומשהו שכל הזמן מהצד המשפחה דחפו שזה ימשיך. כשהגעתי לארץ, באופי שלי, זה היה לשיר. וככה גילו אותי, ככה לקחו אותי מכל הבמות הביתיות, מכל הבמות של מוזיקה חופשית. ככה לקחו אותי הפקות מאוד מוכרות, מזלי, כמו רמי קליינשטיין, דיוויד רוזה, סלט קולנוע, טלוויזיה, כן, בסממות שם. טלוויזיה באמת, תוכניות, וכולם רצו באמת את הלטינית הזאת, ששרה עם ריש. שאת הבאת מהבית. ששרה אור עולה בבוקר. נכון, עם המבטא המקסים. בדיוק. ואז גילינו שליילה מלקוס היא לא רק זמרת מצוינת, היא גם שחקנית. זה משהו גם מלידה, זה משהו שנולדים איתו, וצריך מאוד מאוד לאהוב את זה. לעשות את זה בארץ זה היה באמת כבוד גדול, גם זכה בקרות מאוד גדולה בארץ ובעולם, פסטיבלים, והוא זכה במקום הראשון בסלט הכי טוב. ושם גילמתי את ליילה, ששם הייתי זמרת קובנית, ועם הגרסה הסלסה בולרו של בסממוצ'ו, זה מה שנקרא, מה שנתן את הפוש הגדול לסרט. אז אם ליילה מלקוס צריכה לבחור בין קולנוע למוזיקה, מה היא בוחרת? מוזיקה. מוזיקה. מוזיקה? זה טעם החיים. וגם, וריקוד, ומשחק. ולדעת, כי להגיש שירים זה סוג של משחק. כל פעם אתה נכנס לסיפור אחר ואתה מעביר אותו. אוקיי, וזה משחק מאוד כיף. ליילה, את מופיעה בכל העולם. כן. עם המוזיקה שלך. את גם שרה בכמה שפות. השפה הכי טבעית שלך לשיר, מה היא? עברית או ספרדית? היום אני כבר לא יודעת להגיד לך, כי כמו שספרדית זה שפת האם שלי, וזה בתוך הנשמה שלי. כנ"ל לגבי המוסיקה בעברית, כי גם נכנסה לי מהמנגינות ומהסיפורים, וגם השפה, זה לקח אומנם הרבה זמן, אבל זו הייתה תוכנית, שירה בשידור. זו תוכנית מאוד נצפית בארץ. מאוד פופולרית. מאוד מאוד פופולרית. נכון. עד היום משדרים חלקים ממנה. ועוצרים אותך ברחוב בטח. עד היום, מחבקים אותי. אותי מחבקים. כמו שצריך? ברחוב. אז את מרגישה בנוח עם שתי השפות. זה עושה לי טוב, לשיר בעברית עושה לי משהו טוב. ליילה, את גם כותבת מוזיקה ושירים? כן, אני כותבת, אני באמת עובדת עכשיו על העבודה שלי. אלבום? המוזיקה שלי. יופי. כן, אלבום. אבל אצלי זה נעשה לא מתוך מרוץ לעשות דברים, אלא מתוך כיף, מתוך הרגשה של להוליד דברים ולעשות דברים שיוצאים ממני. את לוקחת את הזמן. לוקחת את הזמן. בקצב שלך. יופי. יופי. אז יש לנו למה לחכות, לאלבום חדש. כן. זה כבר, לדעתי, כבר זה יצא באלבום כפול. הופה! כי ככה כמו שאוהבים אותי בארץ, מאוד, כשנשאלה בעברית. ומרגישים טוב שיש בחורה שיש לה המון שמחה ואיזושהי אנרגיה אחרת שגם מבטאה את השירים. מצד שני, אנשים לא עוזבים אותי מהקלאסיקות. זה נדרש ממני כל הזמן. אז הקלאסיקה הלטינית, זה גם צד מאוד, מאוד, מאוד נתון. מאוד מרכזי. זאת אומרת שהרפרטואר של לילה מלקוס כל הזמן הולך וגודל, וגדל. איך זוכרים את כל השירים? זוכרים, זה... זה הסוד של המקצוע. כן, זה מה שהבן שלי באמת שואל. איך את זוכרת את כל כך הרבה שירים? איך זוכרים? נכון. בתוכנית הזאת שרתי, ביצעתי מעל 500 שירים. מדהים. כן. זה הרבה. וכל קהילה, וכל מקום שאני נוסעת, יש אותה האופי שלה. נכון. את הדברים שאנשים מצפים לה, שירים. כן. מה אפשר לאחל ללילה מלקוס? What can we wish you? אני רוצה, תמיד אני אומרת לאלוהים כל יום, תודה על כל מה שנתת, כמו שיש שיר כזה. נכון. ולאחל אנרגיה ובריאות. זה דבר שהכי יכולים לאחל לי, כי זה הדבר הכי חשוב. כל היתר זה יצירה, כל יום זה יצירה חדשה. וגם כשקמים בבוקר וצריך לחשוב על עתיד, זה כל הזמן בחירות, כל הזמן מחשבות, מחשבות טובות. ככה אני, אז רק אני אומרת אלוהים, תמשיך לתת לי אנרגיות טובות כאלה, ובריאות, וכל היתר... עלייך. ומה אפשר לאחל לי? שאני אבקר את כולם, שאני אצליח להגיע לכל אחד במקומות, ולתת את המתנה שקיבלתי, אני יכולה להביא את זה. בסגנון שלי. איזה יופי. אז אנחנו אומרים אמן לכל מה שאמרת, ואנחנו יודעים שאת ממהרת להופעה עוד מעט. כל יום. אז אנחנו מאחלים לך המשך הצלחה. תודה רבה. המון תודה. תודה. ושלום שלום. שלום שלום.